אם אתם לא נותנים סאב ולייק ומפעילים את הפעמון תוך 3 שניות, זה מה שיקרה לכם. יאללה, פרסים, פרסים, צ'אט, פרסים. פיינלס, 5, לא יודע מה זה אומר, כמה ניצחונות זה, אבל... כמה ניצחונות זה, צ'אט? יאללה, יש לנו 3 פיקים, פרימיום טים אוף דה וויק, חבילה של 50,000 ואולטימט פאק. דוב, אחי. וואלה, השנה לא קיבלתי כלום מהאדומים, אחי. אשכרה, כלום. אולי הפעם, אולי הפעם, אולי הפעם... כנראה שגם היום אנחנו לא נקבל כלום, נמשיך עם המורשת הזאת. וואי, אדום אחד שימושי, אחי, אדום אחד שימושי. מה אני רואה, אחי, מה אני רואה? וירץ! תן לי, תן לי, בבקשה, תן לי מישהו, בבקשה, תן לי מישהו, בבקשה! גולאצ'י! וואלה, שוער 87. וואלה, אפשר לדחוף אותה לקבוצת האמת. יאללה, חבילה של 50,000, נתחיל איתה. יאללה, יאללה, טוטי, טוטי, טוטי. וואו, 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 וואו. לא נראה טוב בכלל. טילמונץ. וואי, אחי, למה אני נחס כל כך? אחי, למה אני נחס כל כך? את מזכיר לכולם, אם אתם חדשים, תרשמו לערוץ, חבר'ה, תרשמו לערוץ. בואו נגיע ל-80,000 סאבים. פרימיום טים אוף דה וויק. אולי פה, אולי פה אינפורם, סבבה ככה שנמכר טיפה. כנראה שלא. מה זה, אחי? מה זה הפוטש הזה? אשכרה לא שווה לשחק פוטש באמא שלי. מה זה החרא הזה? אולטימט פאק, חבילה של 125,000, אחי. אם פה לא יוצא לי משהו, זה יהיה די מבאס. יש פה אינפורם גדול, בלגי, רייט באק. אוי ואבוי. הלאה, באמא, עדיף לשחק פורטנייט. הגוף שלנו הוא שלנו, הפנים שלנו הוא שלנו. כנסו, כנסו לפורטנייט, כנסו. וואי וואי וואי, אשכרה, עכשיו שמתי חבר'ה 24,000 פוינטס כדי להשלים את ה-SBC של האייקון ונשאר לי כולה 100,000, אחי. אני מקווה שזה ישתלם לנו. הופה, אירו. אירו, אוקיי. אירו חבילה ראשונה. מיליטו. סבבה לגמרי. וואו! וואו, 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 וואו. וואו. נייס פאק, אחי. מעכשיו אפשר לנשום אוויר, יש לנו את ה-SBC מוכן כבר. עוד ווקאוט, אנגלי, סטרייקר, ג'יימי ורדי is having a party. בא לי אייקון אחי, באמא שלי בא לי אייקון. בא לי אייקון טוב. סי-אם, וואו, דיונג אחי, חמוד, חמוד. 3,000 לייקים האחרון שנייה, תריצו, תריצו, תעשו סאב, תעשו סאב, חבר'ה, אנחנו רוצים 80,000 סאבים. 80,000 סאבים! ווקאוט. גולאצ'י! גולאצ'י 87 אינפו. טוב לנו אחי, דאב, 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 ולפורט! נייס, נייס, נייס. יאללה, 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 טוטי, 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 טוטי. לא טוטי. אתמול לא יצא לנו כלום, אשכה. 80,000 פוינטס לא יצא לי כלום, שתבינו. היום, גם לא יצא לי כלום. יאללה, חבילה האחרונה של 125, טוטי. טוטי, טוטי, בבקשה, טוטי, בבקשה! ווקאוט גדול. גרמניה CM, CDM. קימיץ', קימיץ' טוב, קימיץ' טוב. וואלה, קימיץ' טוב. נמכר באיזה 50, יפה. יפה, וברנדו סילבה. יואו, ובן זמה! וואו! יאללה, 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 פלייר פיק של אייקון. בבקשה, EA ספורטס, מרדונה וסביו. בבקשה אלוהים, בבקשה! פליז, גאד, פליז! פליז, פליז, פליז! קאמן! יאללה, עם האף הבאנו זידן. עם האף הבאנו זידן. עכשיו אני רוצה חולית, R9 וסביו. בבקשה, תן לי לצעוק, תן לי לצעוק, תן לי לצעוק! יאללה, אני עוד שנייה צועק. יאללה, בבקשה, EA ספורטס, בבקשה, בבקשה אלוהים, בבקשה! כלום לא יצא לי בטוטי הזה, כלום אחי! תן לי משהו! יאללה, פותחים, הפעם האחרונה יצא זידן. ו... רגע. רגע, זה סבבה. זה סבבה לגמרי, נכון? ויירה. ויירה ומלדידי. זה טוב, זה טוב, צ'אט. ויירה טוב, ויירה טוב, צ'אט. כמה עולה ויירה? או, מיליון קוינס, אחי, דוב. וואו, אוקיי, אוקיי, טוב לנו. קבלו חולי, צ'אט. ודאי. גם ויירה דאב. לא, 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 לא. יש פה חולית וארניין, אחי. קח, קח, תגיד תודה מעכשיו, נירוס, תגיד תודה. בייבי, אחי, בייבי. מה, מה אתה עושה ככה? יואו, אם היה רוצה אמידל, אחי, הפורף! יאללה. לא מאמין לך בחיים.
לא מאמין לך בחיים, אבל פגעתי, צ'אט, אמרתי חולית. לא אמרתי איזה, אמרתי חולית, אבל חרה חולית. חרה חולית. יש שיטה, יש שיטה, אחי. יוצאים, נכנסים, סבבה, פותחים את החבילה עם האף, ומקבלים אייקון מעל ל-5 מיליון. או שוונשטייגר, שזה גם אייקון טוב, אם הוא היה שחקן טוב במציאות. לא, השיטה לא עובדת. I got רונלדו בפריוויו. רונלדו בפריוויו. הלאה, מגיע לך שוונשטייגר, אחי. יאללה, מיד אייקון. עידו, קולית. זה מה? צוקר! מעונים, מה זה האיכות הזאת, נודר? רק אל תדפוק לו קוויקסל, הוא טוב, הוא טוב צוקר. הוא טוב, חילוף טוב, דקה 90. עם אף, עכשיו! הנה, הנה, ברזיל, ברזיל, הנה. הנה. טורס, טורס מיד. זה מה אומרים עליו? סבבה, סבבה טורס מיד, נכון? צחיק, הוא עולה איזה 500 אלף. בסדר, התחלה טובה, התחלה טובה. התחלה טובה. כמה הוא עולה? לא, בבקשה, אלוהים, סתובב, סתובב! תחזור, אחי, תחזור. אוי ואבוי, הוא יקל לי, אחי, נראה כמו דוד שלי, אחי. אוי ואבוי, אוי ואבוי, מה זה? מה זה, הוא פתח את ה-83, אני מת. יואו, מה זה? תשמעו את החבילה הזאת לטות. יואו, איזה חבילה, מה זה? רונלדו ומסי באותה חבילה יצא לך. דאב, אחי, דאב. דאב, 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 דאב. מוכן חרז? יאללה, חרז. חרז, אני סומך עליך, חרז. יאללה, יאללה, סע. תלחיץ. יש משהו? אין פה ביג דאב, אבל יש פה סבבה, אחי, חמוד. מה סבבה, חמוד? יש פה אחד על הפנים, אחד שהוא... פנים, אחד שהוא סבבה. אומייגאד, אומייגאד, אחי, אומייגאד. אני יכול להיות יותר גרוע. רגע, יש לך טופ טריק כבר? יש לך דנדליש, יש לי אותו! איי, איי, נכון. טוב, אני סטל רויאל, לנו. טי בייס או מיד אייקון, אז חייבים פה פגיעה אחת לפחות. לפחות. יאללה, מוכנים? לחצתי איקס. לחצתי איקס, צ'אט. אימאלה. יאללה, מתחילים בימין. אימאלה. בבקשה, מישהו טוב. אימאלה. אוי ובוי, מה זה? אוי ובוי. אוי ובוי, אחי. אוי ובוי, אחי. מה זה, אחי? איקס. טוב, בוא נלך לשמאל, אחי. בוא נלך לשמאל. בבקשה, אלוהים. 73 פאסינג. אוקיי, 87 שוטינג. 91 פי, 87 דריבל. מי זה יכול להיות? מי זה יכול להיות, צ'אט? אימאלה, מי זה? אוי לא, אחי. אוי ואבוי, אחי. יאללה, בבקשה. אוקיי, 85 פיזיות, 82 פסים. 86 דיפן, מי זה? גטוסו? או, זמבוטה, אוקיי. סביר זמבוטה, סביר, אבל לא מה שחשבתי. איי, זה אל, אחי, זה אל, זמבוטה. איי. עולה איזה 100,000, נכון? צ'אט, אני מאוד אשמח אם תרשמו לערוץ, חבר'ה, פשוט מאוד, זה לחיצה אחת, לייק וסאב, וזה עוזר לי המון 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 המון. אני מתחיל מהאמצע. 89 פאסינג. אוי ואבוי, אחי. אוי ואבוי, אחי. מה אני רואה, אחי? מול. אוי. אורן, עוד פעם, אחי, מה אני רואה? אוי ואבוי, אחי, מה אני רואה, אחי? בבקשה, אחרון תהיה טוב, אחי, יאו אלוהים, זה אין סיכוי שזה כזה חרה, אחי. בבקשה.
82, אוקיי, אוקיי. לא, לא. מי זה? לא, לא! לא מאמין! לא מאמין, אחי! מה זה? מה זה? יואו, אני לא מאמין! לא מאמין לך בחיים, אחי! שתיים זמבו... לא מאמין, אחי! What the fuck, אחי!